אומר הזוהר הקדוש, הרוח מאיפה בא? מאיפה בא הרוח? הרוח זה נפש. הרוח באה מהנפש של האדם. מאיפה אני יודע? כתוב רוח נפשי. מה זה רוח נפשי? שאני שואל אותך, מה שלומך? איך אני אומר לך? מה מצב הנפש או מה מצב הרוח? מה מצב הרוח, נכון? אני לא אומר לך מה מצב הנפש. אני אומר לה, איך הנפש שלך? לא, איך המצב הרוח שלך? מה מצב הרוח שלך? זה מה שאני שואל. אומר הזוהר הקדוש, למה שואל מה מצב הרוח לא הנפש? כי הרוח של האדם, הרוח של האדם נובעת מהנפש שלו. שאם בנפש שלך יש שמחה, מצב הרוח שלך טוב או לא? טוב. אומר הזוהר הקדוש, והדיבור בא מהרוח שבאדם. מה יוצא מהרוח של האדם? דיבור. כשאתה מדבר, מה יוצא? מה זה אבי? רוח. אומר הזוהר הקדוש, והרוח בא מאיפה? מהאוויר, חמצן. נכון? אדם נושם. מה הוא נושם? חמצן, נכון? בו, דו, פמצי, חמצית. CO2, כל אבי, כימיה, ביולוגיה, אטומי. אומר הזוהר הקדוש, תראה מה זה, תראה מה זה, תראה מה זה, הרב דוד. ודאי שהרב דוד בקי בזה הלוך ושוב, ודאי שהוא יודע את זה. אני זה חידוש בשבילי, בשבילו זה מודה שלו. אומר הזוהר הקדוש, הרוח זה נפש. והרוח זה דיבור, שדיבור יוצא מהרוח. אומר, תראה מה אומר הזוהר הקדוש. אומר, ובסוף הדורות, יחסר שותקי הפה. יחסרו אנשים שותקים. לא יהיו אנשים ששותקים. יהיו חסרים. אומר, והרבו פותחי פיהם. יהיו הרבה אנשים מתרבים פותחים את הפה. רק, אומר, ופותחי הפה יהיו שרוח רעה תצא מהם. יוצאת מהם רוח רעה. לשון הרע. רק רע. מלכלך. מחשב. רק רע. אומר הזוהר הקדוש, ורוח רעה תתפזר בישראל. וזו הרוח שתפיל רבים ותשאיר אותם ללא אוויר. בשפה שלנו, מרוב שיוצא אוויר ורוח רע, לא יישאר אוויר בישראל. אומר הזוהר הקדוש, תראה מה זה, מה זה? אתה עושה הוכחה? קורונה. אין אוויר. קורונה, אדם מגיע עם קורונה לבית חולים, נמחק לו הריאות. הוא לא נושם. אין ריאות. דלקת ריאות מה זה? מה זה קורונה? אין ריאות. אומרים לך, שים מסכה, אי אפשר לנשום מסכה, ברור שאי אפשר לנשום, אתה מדבר לשון הרע, איך תנשום? טוב, אנשים באים, מה, הנהלה, כל היום משתמשים במכונות הנשמה. אין אוויר. מה זה מכונת הנשמה? זה מרדימים אותך, שמים לך מכונה שתנשים אותך, שתכניס לך אוויר, למה? אומר הזוהר הקדוש, רוח רע מפיהם. רק רע מדברים כל היום. מלשינים אחד על השני, מכפישים אחד את השני, דורסים אחד את השני, רומסים אחד את השני, כל היום. כל היום. כל הקורונה זה לשון הרע. כל הקורונה זה דיבור רע. אין יותר גרוע מלשון הרע. אתם פעם חשבתם איך השם התברך זן את העולם? חשבתם פעם? תחשוב עכשיו, תחשוב עכשיו, תחשוב, תחשוב רגע. תקשיב, יש לך אוטו? הוא הגיע מאיזה מקום, מפעל? בשביל למכור אותו צריך סוכן מחירות? צריך שמישהו יזכיר איזה מקום מאיזה אחד שקנה שטח, והשטח מישהו מכר לו? כן, תראה, תראה. וחשמל צריך, ומים, ואספרסו, וזה, ופינת, ועובדים, ותא, ותראה כמה מזה שאתה קונה אוטו. ואחרי שאתה כבר קונה את האוטו צריך ביטוח, הסוכן מרוויח, החברה מרוויחה, כולם מרוויחים? כן. אחרי שאתה מתחיל לנסוע אותו, אתה נותן דלק, החברה של הדלק מרוויחה? כן. אלה שעובדים את הדלק מרוויחים, כן. המתדלקים, כן. החנות של הדלק, כן. יש שם עובדים שעובדים בחנות, כן. בזכות שהם עובדים יש להם באוכל. תראה, תראה, בזכות אוטו שאתה קונה, לכולם פרנסה. כל דבר שתיקח. אתה עכשיו קנית שעון, יש מי שייצר אותו, מרוויח, כן. מישהו עשה אותו, כן. מישהו המציא אותו, מי שייצב אותו, כן. אתה עכשיו שם את זה, תראה, יש מוכר, כן. בסופו של דבר, בזכות שאתה קונה, בזכות שאתה מוכר, תראה, כל העולם מתקיים. תראה מה אומר הזוהר הקדוש. אומר, מכל דבר קטן יש פרנסה בעולם למלא אנשים. עכשיו כל דבר קטן שתקנה, הרבה הרבה מתפרנס, אפילו חולה מתפרנס. אתה רואה את כל העולם מתפרנס מדבר קטן שקנית. הכי קטן שקנית, כל העולם מתפרנס. כל העולם מתפרנס. אומר, וככה גם לשון הרע, דבר קטן שאמרת, כולם נפגעים.
כולם נפגעים. אף אחד לא נשאר, אין, כולם נפגעים. זה ייפגע, וזה ייפגע, וזה ייפגע, וזה... היא הלכה לכלכה עליו. היא הלכה לכלכה עליו. היא אמרה למעביד שלו, שלא יהיו לעבודה, כי עכשיו יש לו מישהו פתאום מבסוט אחרי שהוא סבל מסכן. הלכה למעביד שלו, אמרה לו, שמע, אני יודעת, אני חייתי איתו, הוא היה גונב אותך ומועל אותו ומועל ולוקח לך ו... פיטר, הוא ימין לה. אמרה לבנים, אבא שלכם ואבא שלכם, ואתם לא יודעים, ואבא שלכם בחדרי חדרים, ואתם לא, ואבא, הנה עובדה, הוא עם שהוא... גמרה אותו. היום הוא כבר לא כאן. אין אותו. רוח רע. פרה מותי.